28. האזור הבא שאנחנו נוכל ללכת אליו הוא אזור חביב שנקרא אזור מספר 4. שם תתפלאו או לא, אבל יש לנו עוד אנקאונטר, והפעם טרפינץ'. בואנה, מרגיש שכאילו עכשיו מתחילים להיות לי את כל פוקימוני הדרקון במשחק. לא קראתי מה הביליטי שלו. לא הקלקתי על פוקבול. נתפס. קראתי לטרפינץ' אנטלר. אוקיי. ואנטלר יש לונלי נייצ'ר, פלאס אטאק ומיינס דפנס והאביליטי סוליד רוק שמוריד את העוזו שהוא מקבל, את הנזק שהוא מקבל להתקפות סופר אפקטיביות. זה תמיד נחמד. עקב בראוט בדרך 4 לא נפסק כאן, כי הלכתי לחפש עוד כל מיני רכיבים ודברים שיעזרו לנו וכזה. באזור הזה גם הצלחנו להשיג את ה-TM לפוקוס בלאסט. שודור שלצערי אף אחד מהפוקימונים שלי לא יכול ללמוד, אבל זה נחמד ביותר. שלום.
חושב שאני אחזור לקרב הזה אחר כך. כן, לא מוכן אליו. מה זה? יש לי רמות 50. זה הגות מטה בצ'אנסי סופלייז במסגוסה. אז אני אעשה את זה. מקסימום אני לא אצליח, אני אעשה פשוט ריסט. כנראה אעבוד על משהו אחר, על אולי בסיס הלחימה. ואז אני אעשה את זה. לא עשו קרידנט, חברים. מה היה כיף. עכשיו אנחנו נתחיל את הרול. טוסקרול. נכון, זה הטנטקרול. נכון? וואו! איזה מגניב! אקווסטף. אני זוכר שהוא אדמה. ספוק. הוצאות של ניקולודון הרעש, אני בוב סוקצה והנינג'ה, אבטר, ואיך אפשר לשכוח בטן, שוב. בטח שוב זה לא בדיסני. חברים. כל הצופים של אור הראל זה... אבל... אני אעשה ריסט, חברים, שמעתי לפני הקרב הזה, לא סתם שמעתי לפני הקרב הזה. פאוור וויק. לא תיגשו בדיסקורד. KSP כרגע... מה הוא עושה בדיוק? אוקיי. זה הבנתי את הבדיחה. כנראה שלא הבנתי את הבדיחה. אני לא הבנתי את הבדיחה. כנראה שלא. ראיתי את הסדרה הילדה. סדרה מטורפת. וואי, יש הרבה סדרות של פעם. אתם מכירים סדרות של פעם? פעם היה כיף לראות טלוויזיה. בתור ילד היה כיף. איזה הביט יש לקינג גמביט, הסיגנצ'ר. אבל אני יכול להפסיד את הקרב הזה, גם פליבוט עכשיו הוא... זה. טוב, בוא נעשה ריסט. לא, האמת אני אנסה לעשות את זה, אולי אני אפילו יכול לנצל את היכולת של קינג גמביט. אולי אני יכול לצאת את האביליטי של קינג גמביט. מישהו יודע מה האביליטי של קינג גמביט עושה? לא הילדה, הילדה. למען השם, אני מתבחבש, יש לי קטע שאני משמות לא נכון. הילדה. מתנצל, אני לא במיטבי היום. מה זה? רגנקל? זה הפיתוח של מיינקראפט? יואו! מתנצל, אני לא במיטבי היום. מה זה? רגנקל? זה הפיתוח של מיינקראפט? קטע של השמות לא נכון. הילדה. מתנצל, אני לא במיטבי היום. מה זה? רגנקל? זה הפיתוח של מיינקראפט? יואו! הוא נראה טוב. אני אנסה לעשות את זה, אני אנסה להשתמש, אני אנצל את היכולת של קינג גמביט, אולי היכולת של קינג גמביט תעזור לי, מקסימום אני אעשה ריסט. מקסימום אני אוכל לעשות ריסט, זה לא כזה סיפור. אבל הפיתוח של... זה ממש מגניב. קצת חבל לי שלא יצא לי של... הראש שלו מזכיר, זה רק כנראה שהראש שלו מזכיר קצת את דונקי קונג. הוא סטלטרוק. אוראל היווני האהוב עליי. הוא... פוסיידון. כן, אל הים. הוא מחזר לי מארטקוויק. כן, אני יכול להפסיד את הקרב הזה כנראה. ואני אנסה
אולי עם היכולת של קינג גמביט, אולי אז אני אוכל לעשות את זה. הלב אני אהוב עליי. מבחינתי אני יהודי. יש רק אל אחד, וזה אלוהים. רק אל אחד, וזה אלוהים. מה שאני קורא לזה, זו סדרה, מה שעשו אז הארנבים שעושים בלגן. הרבידים. הארנבים של ריימן. כמובן, יש את הרבידים. אוקיי. מדקלו. בננה, עדיף בננה שזיף. אני יודע שזה לא נורמלי. אני עוד כן, אני מה פוקימון אהוב עליך? בננה זה לא טעים. אני אהבתי את הרוק טייפס של המחוז הזה. הרוק טייפס זה לדעתי היה הכי טוב. עשו פוקימון על מיינקראפט. גרגן הקל. שמע אחי, מה הרוק טייפ אהוב עליך מהדור החדש? השאלה היא זה גרגן הקל. גרגן הקל נראה מגניב, אבל גלימורה יותר. אני יותר אוהב את גלימורה. גלימורה נראה לי זה הפוקימון אולי אחד האהובים עליי בדור הזה, באמת. אוקיי, סקובילן, יש לי עוד סיכוי. ועכשיו הוא הלך. זהו. טוב, אז עם זה, אני חושב שניגש להילחם נגד בסיס הלחימה. נטרו פורס, נטרו גיימר, וולקאם טו דה סטרים. אנחנו מדברים פה, הפסדנו לארוון. טוב, אז עם זה, אני חושב שניגש להילחם נגד בסיס הלחימה. נטרו פורס, נטרו גיימר, וולקאם טו דה סטרים. זהו. טוב, אז עם זה, אני חושב שניגש להילחם נגד בסיס הלחימה. נטרו פורס, נטרו גיימר, וולקאם טו דה סטרים. אנחנו מדברים פה, הפסדנו לארוון. האמת השאלה האמיתי האהוב עליי הוא היידיס, מטל האדס. כן, אבל בסרט של הרקולס, מה קצת מעצבן. אוקיי, אז אני חושב שאנחנו נלך עכשיו לבסיס הלחימה. לאיזה רמה לנו? To climb in myself being... טוויסט על טוויסט. ספוילר קטן על טוויסט. יש לי תחושה? יש לי? נראה איזה מגיע, כן, right. Face me to the final showdown to decide it all. אומייגאד, אני סופר מבולבל עכשיו. נראה איזה מגיע, כן, וואי. צופה מהסוויץ' כותב מהטלפון. כן, כן, מהסוויץ', כן. אומייגאד, אני סופר מבולבל עכשיו. נראה איזה מגיע, כן, וואי. צופה מהסוויץ' כותב מהטלפון. כן, כן, מהסוויץ', כן. שואלתי בסוויץ'. וואו, נו. כן. וואו. אוקיי, אורן גורו, אורן גורו. אז מאוד המנגינה. I am Cassiopeia, the team star. This battle will fully begin the Operation Starfall. אוקיי. וואו. עכשיו אני מבין. עכשיו הבנתי מה האינטרסציה שלו. אוקיי. אוקיי, בוא נחליף פוקימון. בוא נשים את אקסקליוס, חברים. למרות שהוא מחזיק עליהם את הצ'ויס קאוף. אבל בסדר. אני לא רוצה שפשוט פפר יהיה רדום בגלל זה. אוקיי, פאול פליי. כן, זה לא יעבוד לך. עכשיו קח קצת קוטה וקליב. הצ'ה! הוא חתך עם זה. וואו. מי היה מאמין שקסיופיה היה קלבל כל הזמן הזה? לפחות זה פשוט מלא בהפתעות. האונדום. כמובן שנשלח את ברלי. ברלי! You know, kill is so smart. האמת שזה כאילו, היה לו טוויסט בעלילה, אבל לא הייתי מופתע, הייתי מבולבל, כאילו... קצת מוזר. טוב, בכל מקרה, אקווה סטפ. הוא רמה 60. אבל לא אני מעשית אותו במחר. זה די מדהים. זה מאיפה אלירן? איפה אלירן? ניצחתי האונדום עכשיו.
מוקסי, אוקיי. אובמה סנואו, אוקיי, יש לו אובמה סנואו. אני אשאר עם ברדה, כדי להישאר עם הזה. יש לו אותו מהזגות שגם אם היה אפשר רק באנגלית איזה באסה, ומהטלפון זה קטן מסך. לא נורא. העיקר שלא מפריע לך לצפות בלייבים שלי, והכל טוב ויפה. בוא נעשה ברייק. הלא אובמה סנואו, אשר כתב הרבה מאוד נזק. ווד המר. לא טוב. אוקיי, בוא נשלח את... ארצ'י בן. פשוט התקדמתי, זרקתי והתקדמתי, כאילו, מתנצל. anyways, נעשה פוזון ג'אב. של סמש. שם לו בדקות. אוקיי. הופחת אותי לשנייה. אוקיי, של סמש מתקפה שיכולה מאוד מאוד לדפוק אותי. מולטיגייסט יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. אני חושב שזה בגלל... אני חושב משום שזה... מה אתה הולך לי באמצע? אני אוהב שלכל התלמידים לא אכפת שאני נלחם נגד פרופסור, דירקטור קלבל. אני לא אוהב את זה שלאף אחד לא אכפת. אני הולך עכשיו לקבל סוויפ מפולטי גייס, אני כבר רואה את זה קורה. אלא אם כן, או שפולטי גייס, או
מצטרף אש עכשיו? תעצבן. גם תשימי לשיר הזה. אני בובי פונטן. הרסת לה את 10. טוב בשבילי? טוב בשבילי? מתמודד. הכל טוב, אני גם את השיר הזה as well. איך התהפכו היוצרות, מי בוער עכשיו? מי בוער עכשיו? למי ירד חצי התקפה כי אתה בוער? פרופסור רוקפלד לא מכחול אתה מכיר את הגליש. זה נכון. That's true. קלבל, סלש קסיופיה, סלש קלייב. How strong have you grown? To win. It's no pleasure at all, Mr. Clavel. I dropped it on the little bot of indicated by the score. What? ראשון? זה? אני מקווה מאוד שזה... אבל בואו נראה. בואו נגלה את זהותו של קסיופיה. בואו נראה את זה. אוקיי, איפה סקוליארד? איפה סקוליארד? אוקיי. What studies art? איפה אני... סקוליסור, נרס אופיס. סקוליארד, אוקיי. לא משנה הבא שלי מינוס 5 שעות לימודיות, אז טוב לי. וואו, חתול סייבר מתרגש. בואו נראה מי זה. מי הוא קסיופיה? או רלוון. זאת פני. איך ידעתי? זה היה כל כך ברור. מה זה? עם הקפוצ'ון. Thanks for coming. Darth Penny. Oh my god. היא הייתה קסיופיה כל הזמן הזה. So Darth Penny. Must be quite a shock to you. The big boss. All put me all along. When I saw you making quick work on those teams start lacking outside school at time. Yeah, I saw what you start was my skills. I decided to use it and adapt to you into helping me out. After the operation I started I kept an eye on you as a member of the supply unit. And I had to battle as bosses on my behalf. One of the goals was to defeat me and pull off the end of Team Star once and for all. But still, there is a part of me that wants Team Star to live on. I can't just roll over and let you win without putting up a fight. This is the final showdown. Are you ready? I'm ready. דרך אגב שהצוות שלי גילושן. אין בעיה, אני אתמודד עם הכל. לפחות אתה יודע שפאקמן חשמל חזק על מים. נכון. אני לא עד כדי כך בור, אני יודע איך טייפ מאצ'אפ עובדים. Thanks. Sorry to keep you. The letter of to apologize to Mr. Time and to me. Preparation took longer than I expected. That voice. Are you Clive? Penny? It was you after. No, is it you, Cassiopeia? In the flesh. I have a task for you, Clive, if you accept it. I wanted to record what happened next so I can send a video to Team Star. They need to see this outcome of this battle for themselves. Okay. Will do.
next villain. איך... היא לוקחת את הביטל נוזלון ממש טוב. Allow me to introduce myself properly. I'm the big boss of Team Star. The name is Cassiopeia. No! Penny! Now bow down before the overwhelming mighty Team Star down there. בוא נראה אותך, מה את חושבת עצמך? בואי. קפני, קסיופיה, whatever. איך אשמי אותך, אמבריון? אמבריון. כבר מתחילה עם התותחים הגדולים? יאללה. יאללה, פני, קסיופיה, וואו. האמת ש... הפרק גם מלא בטוויסטים, וואו, רמה 62. לא טוב. בואי ננסה לשלוח טוקסיק ספייק. נעשה שני שכבות של טוקסיק ספייק. Baby doll eyes. אחלה מנגינה אגב. הודעתי את המנגינה. איזו מנגינה! וואי, נראה לי זה המנגינה הכי טובה ששמעתי במשחק הזה. קסיופני. אני רוקד בינתיים. וואי, בא לי לחפש לכם את המנגינה הזאת. אם מישהו יכול לשלוח את המנגינה הזאת בשרת שלי? אוקיי. בוא נעשה ארטקווייק. וואי, המנגינה ממש טובה. אוקיי. לא מודע מה מצפה לי. נכנסתי אחרי קצת בדנה קרב במכון השלישי שלי, והפעם מנהיג המכון הוא ברג. ויש לו 5 פוקמונים. בתור חבר של הנורה, הוא ממש אוהב לקחת בבית ההשראה, אז הוא פתח עם קופינג, ואני פתחתי עם איזי ג'ט, ואריאל אייס. אפילו לא עשה over half damage, אבל לא עשה smoke screen, שזה די טוב כי אריאל אייס לא יכול לפספס. אחרי זה הוא ישתמש בסמוג וקיבל את הפויזן. סמוג יש 40% להריאלי את הפוקמון, אז זה לא כזה מפתיע. אני צריך להתקרבות להיירול פשוט. סליחה. אבל מייבי זה לא קרה, קיבלנו קרדיקלית, הרגנו את הקופינג, והשארנו לו עם איזה חצי חיים, ואז הוא הוציא את הפוקמון הבא שלו, טראביש. טראביש זה הזדמנות טובה להחליף לאנטלר, שגם הוא על מסלאג. נוסף על הכל, הוא התחיל להשתמש בטוקסי ספייקס. לא בכוונה להוריד אותו לפושן ריינג', השתמשתי בפיינט אטאק וגם הוא הוריד אותו לפושן ריינג', אבל הוא לא ריפא את עצמו, אבל כן עשה לי הרבה דמג' ואפילו עשה 2 ליירס של טוקסי ספייקס. מה שאומר שעכשיו כשאני אחליף מול סקוורדל, כל הפוקימונים שלי יחטפו טוקסיק פויזן. לא טוב בכלל. שעדיין מחכה לי מה שבני תעשה עליו רנדומייז. החלפתי לשרדר, מחופש לאיזי ג'ט, ובתור שהוא עשה בפטרו עשיתי לו אאוט ספיד עם 40 דמג' דרגון רייג', וזה לא הראה אותו. סקוורדל תקף אותי עם אקדח מים והוריד את האילוז'ן. דרגון רייג' נוסף פגע והוריד את הצו, מה שמשאיר את ברג עם 2 פוקמונים. הראשון מביניהם ינמה, ולצערי הוא יודע להשתמש בסוניק בום.
אבל אני לא רואה שיש לי מה להפסיד כרגע, ועכשיו אני חייב פשוט להשתמש בפליים פרוור. לצערי אין בחכם, הוא עשה לי סטול הטוקסיק עם דטקט. אז הייתי עכשיו חייב להחליף לזמרה, שגם הוא רלה מטוקסי ספייקס, טוב דט, היה אין מה עשתה דאבל טים. ושבקשה עליי לפגוע בה אפילו. היא עשתה שתי דאבל טים ופספסתי את הפליים פרוור. היא עשתה דאבל טים שלישי, ובמזל מטורף פגעתי עם פליים פרוור, הרגתי את היינמה, השארתי לברק את הפוקמון האחרון שלו, ליליגנט, ייי! למזלי ליליגנט היא פוקמון עשב, לצערי לליליגנט יש טידר דנס, אז היא יכולה לבלבל אותי בקלילות, ואם אני פוגע בעצמי זה יכול להיות מסוכן. אבל בתור הראשון לא התבלבלתי ועשיתי לה over half damage. בידיעה שאני שליליגנט לא תשתמש בטידר דנס כשאני כבר מבולבל, החלטתי להחליף לאיזי ג'ט, וזה בדיוק מה שהיא עשתה. החלטתי להישאר כי אין לי משהו להחליף אליו, פגעתי בעצמי. וליליגנט ריפאה את עצמה. ובנוסף לכך, הפויזן הוריד אותי ל9 חיים. הולי שיט. החזרתי לזמרה, ליליגנט תקפה אותי מגה דריין, וירדתי ל10 חיים. הבנתי שהאתגר הזה קשה מדי ואני צריך סקריפייס. סטאריו נכנס למגה דריין ומת למגה דריין. איזי ג'ט נכנס גם כרס קבל עוד סק. פגעתי בליליגנט עם אריאלייס, לא עשיתי לה הרבה. ומגה דריין הוריד את איזי ג'ט במיידיות. גם זמרה לא הצליחה להתמודד מולו. גם גיבל לא הצליח להתמודד מולו. וגם בייגון. ולצערי גם אנטלר. אני חושב שעשיתי בו המון טעויות, ושאולי אפשר לתקן חלק מהן. עשיתי את הסטאפ שלי צריך. עכשיו אנחנו נשלח את ברדלי שיסיים עם אמברון. בטח היא תשמש באספיון, נכון? אני מנחש. דיוויד אולייז. לא טוב. אבל זה מספיק בשביל להוריד את אמברון. זה בסדר בשבילי. וואלה, מישהו יכול לחפש את המגינה הזאת, תשלוח לי את זה בשרת דיסקורד שלי? אני רוצה את המגינה הזאת. טיפס הרבה ניסיונות ג'ולטיון, אוקיי. כמה חבל שהוא ביבו לא איתנו יותר. טוב, נשלח את סקווישי. שלח את פוקמון חשמל? אני גם אשלח פוקמון חשמל.
פגש את סקווישי. לא יודע שמכירה פוקמוני חשמל, הוא פגש את סקווישי. בטיפ של זה, מזכיר קצת קימונו גרלס. אוקיי. מחפשת פוקלי ביוטיוב פשוט כל הבטנטנס. אוקיי. יחפש כזה כסרטי אתם. נניח שנמצא את זה. אוקיי. אוקיי. טנדר. כמו של הרמות 60. ואני מצליח לטפל בהם. בא לי שזה היה הקרב שהם נלחמים פגמים. יאללה סקווישי. פני היא בת. כן, פני היא בחורה. נעבור. אוקיי, פלריון. בוא נשאר עם סקווישי. אני יכול לעשות טרסט עליי, מצד שאני אני לא רוצה. כי סקווישי על חצי חיים, אני חושב שאני... אוקיי, סקווישי עשה את עבודתו, אני חושב. עכשיו. יכול להיות שהסטאפ שעשיתי עם האש, זה היה גאוני. בוא נשלח את ברדלי, חברים. ברדלי, cause he's so smart. סטאפ. ברדלי יוצא וסמארט רייס מתחיל להתנגד פתאום. אבל מה סמארט רייס? נראה לי שזו מנגינה שטובי פוקס עשה, נכון? שמור את אקסקלוס לאייס שלה. כן, זה התכנון. יש לו את הסופרים אוברלאוד. הכל מתוכנן. ברגע שכולם קלפו, הוא יהיה את הפאנל גאו. ליפיון, נשאר עם ברדלי. כי יש לי אייס ספינר. אז אם יותר מהיר, אני אוכל להנחית עליו מתקפת קרח עוצמתית. ופיזית כמובן. יש לי אייס ספינר, מתנה מגרושה. אני מת על האנימציה הזאת. אוקיי, ליפליי. אוקיי. בואו נראה. ליפיון. נשלח את פנטר. כן, אני לא רוצה לומר לכם את זה, אבל עם השילוב של טידר דאנס, מגה דרין וסינתסיס כל כך פסיכי לשלב הזה של המשחק, וליליגנט קראה לי את כל חמשת הפוקימונים שישארו לי. אז הגיע הזמן לטמפטור, וכבר אני יודע שהטמפט הזה הולך להיות פסיכי, כשבטוטוריאל של המשחק כשאנחנו מכירים את הדמות שלי, פרופסור ג'וניפר הכיר את עצמו, הוציאה פה כדור ויצא את קיוגרה ויצא לוויתן ענק וקוראים לו ריילורד. סתם זה לא נראה כמו ריילורד. זה הילד של היאב, אתם לא מגזימים? קיוגרה. כמו תמיד, ג'וניפר, חזרנו לבית שלנו וג'וניפר מביאה לנו קופסה עם כל המתחילים.
מה? רגע. כן! אני בא, רגע. שתי שניות אני בא. אחרי שהשתמשתי במעט צ'יטים להשיג לעצמי את 900 קנדי שהייתי צריך, בחרנו את הפוקמון ההתחלתי שלנו בגיפט בוקס פרופסור ג'וניפר, והסטארטר והאתגר התחיל. כבר מהצלליות של פוקמונים אני יכול לראות שהסטארטרים שלנו הם פוליוואג, ויזמור, אתה באמת שנמאס לי כבר לקחת את בלדום בתור התחלתי, אבל בגלל שגם פולראף וגם אקספלאוד פוקימונים לא ממש טובים, אין לי ברירה. עכשיו לצערי בכל הרנדומייזרים שווידגרוס מככב בהם אני זוכר דבר אחד: עד שהוא מתפתח בלדום יודע רק מהלך אחד, וזה טייק דאון, מהלך שעושה לעצמו דמג'. איזה יופי. הקרב מול ביאנקה פתח עם הפוקמון טימפל, שהתחיל לתקוף אותי עם בבול, וטייק דאון אפילו לא עשה חצי. וטימפל התחיל להוריד את ההתקפה עם גראול או את המהירות עם בבל, אבל הצלחנו להוריד אותו. הקרב עם ביאנקה הרס את הבית, צ'רן ריפה לנו את הפוקימונים,
וצ'רן, הפוקמון של צ'רן דודו. בא לי את זה כצלצול לטלפון. ופוריון, איפה אורן? מי שרושם בדיחה על ופוריון בצ'אט, מה אני עושה לו? אל תעשו את זה. אני יודע טוב מאוד מה אומר ופוריון. אני לא צריך שתזכירו לי. אוקיי, בוא נשלח... אני רוצה לשמור את אקסקיילוס לסוף, כי סופרים אוברלוד. אוקיי, בוא נשלח... אני רוצה לשמור את אקסקיילוס לסוף, כי סופרים אוברלוד. וואו, האמת שפויזון גם עוזר לי מאוד. קרס? אוי לא. אני לא מה שקרס. אוקיי, חזר, אוקיי. חזר, אוקיי. אם זה חזר, הכל טוב. אם זה חזר, הכל טוב, זה חזר. זה חזר, הכל טוב, אם זה חזר. אוקיי. בוא נשלח עכשיו הפוקמון האחרון. סקליוס. הפוקימונים האחרונים נשלחים לזירה. מי מהם יצא המנצח? יש לי תחושה שלוז הולך להיות מאוד גאה בי. שלוז הולך להיות מאוד גאה. אני הולך להביס פוקימון פייה עם פוקימון אופל. טוב, מן הסתם אני לא עושה לו טרסטלייז, ונעשה סקארף איירון הד. הוא עושה גם טרסטלייז. Let's do this. The final showdown. אני מקווה מאוד שלוז יראה את זה. אם אני אביס את... קראתי לבלדום ריגטוני, וריגטוני יש לו סיריוס נייצ'ר שזה ניטרלי, והביליטי סאקשן קאפס. לא טוב. חברים! אין לי ספק בכלל. לא. חברים, לוז הולך להיות מאוד גאה בי. אני רגע אבסתי פה. אני מקווה מאוד שלוז יראה את זה. אם אני אביס את... בייבי דול אייז. לא טוב. חברים! אין לי ספק בכלל. לא. חברים, לוז הולך להיות מאוד גאה בי. אני רגע אבסתי פוקימון פייה עם פוקימון אופל. ולא סתם פוקימון פייה. את סילביון. איזה יופי, חברים. ניצחנו את הביג בוס של צוות סטאר. קסיופיה. או במילים אחרות, פני. ג'י, חברים. ג'י. It's all over now. It's all over now. בעצם, בכלל, רעים תמיד חזקים יותר. אבל אז מגיע הבחור הטוב ומנצח. It's finally over, guys. It's done. זה... רק רציתי לומר שזה הרנדומייזר נוזלוק היחיד שבו אני אשכרה מרסט את המשחק כי אתם טו. No, what about you? What here, baby?
מה? לא! באישה הוא בוודאות יכול להיות כנראה די כמו. בינתיים אני רוצה זה נגמר לאונליין, אני כנראה אצטרך לקנות. זה יפתח טריילר, אתן לך עכשיו, אוקיי. התחברתי לזה, מצוין. You can use the time. נכונים, אני דן, לא. משתלם. כן. מה שאמרתי ממש קשה להם לפתח את בישארפ. כן, תראה, ביס 3 פאוני הרדים, 3 בישארפים שמובילים 3 פאוני הרדים. עשינו את זה אתמול, האמת. הנה, בוא נשתמש בזה על קוואקוובל, ויש לנו לבד את היכולת. עכשיו, יש לו את היכולת מוקסי. אז תודה רבה ללוז. זה יצא כבר של סוכריות. הנה, מצאתי את זה, חברים. יש קצת דיליי בצ'אט, יש קצת דיליי בלייב בצ'אט, אז אני מאוד מתנצל על זה. אוקיי, בוא נראה מה אתם כותבים, ראיתי שהוא במשחק הזה. גראודון. אני חושב שהוא דרך פוקימון הום כרגע, אפשר להרתיע אותו. זה אימון ענייני לשנה. אם כשיגמר לאונליין, אני אחדש אותו ככה עם הזה. אוקיי. אז בכל מקרה, חברים, אחרי ששינו לו את היכולת, בואו נראה את היכולת של דרדה עכשיו. אז בכל מקרה, מה מישהו יודע שמוקסי עושה? זה מעלה את ה... אם הפוקימון מביס פוקימון, זה מעלה לו את הטאק, שזה מעולה לקוואקוובל עם אקווסטק, שזה לא טוב מאוד נחמד. שלום, ארוון. בואו נשמור את המשחק. צריכים להילחם איתו. עוד צרות שאני קורא... למה אתה... בלי בובלק. הוא מתנצל, אני לא במיטבי היום. שיט. מה זה? רגנקל? זה הפיתוח של מיינקראפט? מיילד נייצ'ר, אוקיי. נראה טוב. אני אנסה לעשות את זה, אני אנסה להשתמש, אני אנצל את היכולת של קינגמית. אולי היכולת של קינגמית הרואי? מקסימום אני אעשה ריסט. מקסימום אני אוכל לעשות ריסט, זה לא כזה סיפור. אבל הפיתוח של... זה ממש מוביל. זאת מרחבה לי שלא יצא לי שם. הראש שלו מזכיר, רק כדי שהראש שלו מזכיר קצת את דונקי קונג. הוא סטלטרוק. אוראל היווני האהוב עליי. הוא סיידר. כן, אל הים. This video is sponsored by Boxu. More about them later. Hi everyone, I'm Flagon HG, and I decided to do my very first hardcore Nuzlocke of Pokemon Scarlet completely spoiler-free. I had no idea what I was doing, what any of these new Pokemon were, or what was waiting for me in the glitchy open world of Paldea, other than what they revealed in the pre-release trailers, of course. I also decided to use only Paldean Pokemon for this playthrough, which began with choosing my starter, the round and squishy fire-type Fuecoco. He's perfect. I name him Jalapeno, and our brand new journey begins. Along Poco Path, I catch the story-mandated Lechonk and name him Hamon, though Lechonk is already a 10 out of 10 name. But Hamon isn't the only Pokemon joining the team, because for this first playthrough, I allowed myself to use every single new Pokemon. Kinda violates one of the standard Nuzlocke rules, but come on, I mean, look at these little guys. How can you not use them? And look at how happy I am. I'm an adult, and this type of happiness doesn't just grow on trees anymore, so you gotta kinda seize every opportunity you can to feel something, anything at all. That won't be the last time in this challenge we'll need to adjust the hardcore Nuzlocke rule set I almost always play with on this channel, but for now we can head to the Garrigmach Monastery and enroll in the Naranja Academy. By the time I've entered these hollowed halls, I already have a full team of 6, including Amapola the Fido, Gordita the Pawnee, Salchicha the Wiglet, and Lodo the Paldean Whooper. Looks like I won't be needing to take any art classes at Naranja Academy because I've clearly mastered the form. After sitting through a bajillion cutscenes, I get sent on the Treasure Hunt, which is Naranja Academy's well-marketed form of an independent study. I'm basically free to do as I please and explore Paldea on my own terms. Not sure that's exactly the best education for a 10-year-old, but education is overrated anyways. With my newfound independence, I start making my way towards the first gym. Now, in the spirit of trying to complete this game as spoiler-free as possible, I didn't look up the order of any of the boss battles or any of their level caps.
maps. I thought I'd just kind of figure it out and enjoy the open world for all it had to offer. My first destination does end up actually being the intended first gym, sitting in the cozy town of Cortongo. By the time we get there, we have a slew of new teammates, and Jalapeno has evolved. Indulge me as we go to my live reaction. Jalapeno is evolving! Woo! What is that? What can I say? I like fellas with hats. As awesome as it is to finally see one of Fuecoco's evolutions, it also means that Jalapeno just burns through Katie and her bug types like a wildfire. We're a little overleveled, though I don't really think that even matters much. Katie's final Pokemon is Teddiursa, revealing that every gym leader in Paldea has an ace with a Terra type to match their specialization. This would be a little harder if Katie didn't terrestrialize, but she does. So yeah, it's a fire, it's a goddamn blaze in the dark as the Bear Cub goes down in flames, and we win the very first gym badge of Paldea. With one badge under our belt, it's time to set our sights on a new boss battle. I decided to ask no way. Yeah, and it's ridiculous, which instantly greets me with his moves. Team star bosses, so I figured it makes sense for him to be our next target, and I take Nurse Joy's advice at face value. Feeling grateful that Game Freak made sure to include an NPC that would point you in the right direction if you ever felt lost. Along the way, we catch a bunch of new Pokemon, my favorite being Sequoia the Bombardier. I hope you like birds because there's a billion in this game. Ikante the Capsicate is another one. Or at least I think so. I don't really know what she is, but she certainly has bird-like qualities. A few of my Pokemon also evolve. For example, Gordita the Pommy evolves into Gordita the Pommy standing up. They kind of just rotated her 90 degrees, but at least Pogmo is fighting type, which should be helpful into Giacomo's dark types. So, after raiding the Seigen Squad boss in a mini-game that seems like it'd be basically impossible to lose, it's time for the second boss battle of the game. Giacomo leads with Poniard, who immediately gets killed by a few arm thrusts from Gordita. The fact that we needed to hit 3 hits is a little concerning though. Call it a hunch, but this tiny gerbil thing might not be the strongest Pokemon in the game. Giacomo's second and final Pokemon is a Reverum, which either is a giant car, or is possessing a giant car, or is part of a giant car. Not sure, but the end result is that I have to fight a giant car. I assume the thing is pretty heavy, so after the car uses Metal Sound, I go for Low Kick, which does a decent chunk of damage. Then we tank a powerful Swift, before retaliating with a Nuzzle to try and paralyze our opponent. But it's here where I learned that Starmobiles can't be status. Lesson learned. Fortunately, this mistake doesn't cost me, as I'm able to best Giacomo, the Italian DJ, by terrestrializing Amapola and taking out his Starmobile with a few boosted play roughs. With one of the Team Star members down, it's time to consult the ever-trustworthy Nurse Joy and get our next mission. Logically, she points us in the direction of the Quaking Earth type. It makes sense. Start the game with one boss battle from each of the 3 stories. Thanks, Nurse Joy. On the way to our first Titan battle, I catch some new Pokemon, and a few of my core team members evolve. The highlight is definitely evolving Lodo the Wooper. Don't let the ground clipping distract you from the fact that Clodsire is an S-tier Pokemon. Just look at this adorable little turd. I love him so much. The only thing better would be if he had a hat. Amapola also evolves into Dosh Bun, who's a better evolution than anything I could have imagined since the moment I saw Fido. The only thing better would be if she had a hat. Still, she's one of my favorite new Pokemon. Let me know down in the comments what your favorite Gen 9 Pokemon is. Anyways, with that, it's time to take on the Quaking Earth Titan. And for those of you who have played this game, you know what's coming. Turns out this ground-fighting Donphan variant is at level 44, the second strongest Titan in the game. So, he wipes my entire team. Apparently, Nurse Joy just points you in the direction of the nearest objective, regardless of how many bosses you've defeated. Which is honestly worse than if she just didn't tell me anything at all. Like, why intentionally send me to my death? There's no reasonable explanation for it, other than for capitalistic gains. Because when I wipe, look where I oh so conveniently end up. That's a really dirty business strategy, Nurse Joy. I almost respect you for it. Well, it's There. clear that a completely blind run
this is unsustainable, and it doesn't seem particularly fun. So here's what I decided to do. I'm not restarting the run just to catch all the exact same Pokemon all over again. Instead, I'm gonna look up the linear order of the boss battles and start using level caps. Since I missed a bunch of boss battles following Nurse Joy's asinine advice, all the Pokemon that I used prior to the soft reset will be boxed until the level cap makes them eligible to be used. It's not... בדרך מספר 2 לחדתי יעילית וויק שקראתי לו ווארף. ווארף יש Bashful Nature שזה ניטרלי ואת ה-Ability Defiant. most elegant solution, but I really didn't want to do the 2-hour tutorial for this game again, so I think this is a fair compromise. This means I've got a completely new team of Pokemon as I make my way to the actual first Titan of the game, the Stony Cliff Titan in South Province Area 3. And it's along the way that I learned something very important about Paldea. Some of the random optional trainers can be really difficult, like this guy. Okay, Jigglypuff is at stockpile 2. We're in trouble if it knows spit up. That's like a 200 base power move. Ah, crap. Naricita! Over the last hour of grinding, Naricita and I had come quite close, so this was a very heartbreaking first death of the run. Well, first official death. The worst thing about it is that it was at the hands of an optional trainer that I only challenged because I got impatient while grinding XP. But this guy also has a Skiddo with leftovers who manages to kill Bombio the Tadpole with a critical hit, marking the second death of the run. Bombio was able to nail Skiddo with a bunch of mud slaps before he died though, so Acetuna the Smolid is able to clutch out a win, leaving my team in pieces, but still standing. In comparison to that Jigglypuff and Skiddo, the Stony Cliff Titan Cloth is a total pushover. Acetuna with an assist from Arvin Shelder is able to deal with him no problem, especially after we Terra type into a pure grass type and lose our weakness to Cloth's roll. הקרב הבא נגד ביאנקה היה כבר יותר קל. אני אכניס את הפוקימונים רק אחרי שיהיה לי את כל הדבר שאני יכול להשיג את כה. Bianca leads with Bidoof, and I lead with Ruff and instantly fire spin him. And she uses Growl, which actually activate my Defiant ability, boost my attack to +1. Doesn't matter because we're a special attacker, of course. On the next turn, Amber take out the Bidoof. And now it's 3 versus 3. And here I realize I forgot to set mode. Shuppet comes out next. Screech my little Ruff. Bring him to +3 attack before she uses a potion. It looks really greedy and think another Screech, activate another Defiant proc to give me +5, and I get another +2 evasion with a minimize. Now Screech me again to +6 with Defiant, and minimize, increase up my accuracy to +4. Now we speed tie him in, and Ember is enough to take her out. But now we have to deal with his Teddy Orsa. I confuse him with a Confuse Ray, and he hits herself. I minimize to +6, and with mine a +6, and he confuse. It's really obvious he can't hit Ruff at all. Hits herself 3 times in a row. Oh, and we just burn him away with embers.
Her last Pokemon is Electrike, which isn't look scary because of her plus 6 evasion. To confuse him, he hits herself and will just ember him to the win. A really high level now. And Route 1 actually grants us a choice packs. This item wanna be crucial. I attach him to Litwick. And challenge Cheren in the school will instantly afterwards. Now Cheren plays with Ghastly. But here's the thing, after defeating Bianca again, and another area accessible to another area of Route 2, which grants us 2 items from 2 Pokeballs. One of them is the ultimate choice packs, increasing my special attack sharply, but locked me with 1 move. Specs Ember doesn't even take his Ghastly, which have the color changeability, meaning now resist my move and survive another. He spikes me again and he hits me with a super effective lick before I take her out. Cheren sends out Diglett, which instantly hits me with a sand attack, activating Defiant, but we still hit. For this Shelmet, which of course is a bug type, meaning we just burn him. So with my sentient bike's new ability to dash, it's off to Artizone to take on Gracias and his Gracias. Last one, Marip. Yeah, with full of advantage stop and attack. And Specs is not enough to the one shot, but we attack next turn, taking a route. He's not the strongest of the new Pokemon, so he misses out on the one-shots against both, and therefore takes a small bit of damage as a result. Sudowoodo is Gracias' last Pokemon, and I knew this one was coming based on the trailers. Rather cleverly, the fake tree Terra types into a grass type, which lets Aranya hit him with a super effective Struggle Bug, though that comes at the price of getting hit by a very strong super effective Rock Throw. So it's off to another new team member, Dose the Tandem Mouse. Just look at these little guys. There's beauty and simplicity, and this thing is just too nice. Anyways, I'm hoping Dose baits a strong grass type move, so I switched to Poyo the Squawk ability, one of the many new Caldane birds. He has Intimidate to lower Sudowoodo's attack, but unbeknownst to me, Sudowoodo's grass type move is a new move called Trailblaze that boosts his speed. That makes things a little more awkward, because I wasn't expecting Sudowoodo to get a speed boost. Poyo does no Torment and still outspeeds after 1, so this will prevent Sudowoodo from using Rock Throw twice in a row. Though, given that we still outspeed there, it was probably best to just hit Sudowoodo with 2 area laces. But oh well, I have no idea what Sudowoodo knows, or how strong this Squawk ability is, so some of this is just guesswork. I'm bound to make some mistakes by overcomplicating things. For example, a switch to Cargo of the Charcadet on a resisted Trailblaze means that Sudowoodo gets another speed boost. And then on the next turn, he outspeeds and kills the little guy with a Rock Throw. That's brutal, because Charcadet evolves into Armorobe, which seems to be a pretty phenomenal Pokemon. Not that I would know, since mine is dead now. But because Sudowoodo is tormented, I can bring Aranya in and use Silk Trap every other turn to prevent our enemy from ever connecting with a Rock Throw. And since it appears that his only other attacking move is Trailblaze, we're safely able to take him out with a few Struggle Bugs. This means that Carbon's death was super avoidable by just hard switching from Puyo to Aranya on a Trailblaze. RIP, little buddy. Sorry for letting you down. Well, next up is the fight against the Open Sky Titan, but with the help of a newly caught Cloth named Kangreho, it's pretty trivial. In fact, most of the Titan fights are trivial if you actually do them in the right order, especially because the Titan tends to just target down Arden's Pokemon, letting you get in some free pot shots. I'll be skipping the Titan fights going forward, but check out the highlights channel if you want to see them. Since I already defeated the first Team Star boss, our next stop is the third gym in Levincia against the
shouldn't be too difficult for Lodo to take care of, who's now back on the team since the level cap is up to 24. Unfortunately, Iono leads with Wattrel, a new electric flying type from Paldea, who's obviously immune to our ground type moves. I actually got one of my own Wattrels, but she won't be important until later. Anyways, I switched to Kangreho and Plum. Then Rocktoon gets the one-shot. Belly Bolt is second, and I quickly figure out that this goober can't touch Lodo since he has the ability Water Absorb. So I take the opportunity to set up 2 layers of Toxic Spikes before taking him out with a Bulldoze. Third is Alexio, who lands an Intimidate as he comes in, but Bulldoze is still a 2-shot into the Little Lion, who just does a bit of damage with Light. That means that Iono's down to her last Pokemon is Magius. By Terra-typing into an Electric type, her ability Levitate means that she won't have any weaknesses, which is definitely the coolest example of terrestrialization in the game so far. Lodo gets nailed by a Confuse Ray and then hits himself in Confusion, but on the next turn, after taking a strong Hex, we connect with a Yawn. Then it's off to the normal type Dose on a Hex as Miss Magius falls asleep. At some point after I got them, Chat decided to form a cult that worshipped Dose like a deity. And frankly, I get it. Look at Dose tear through Miss Magius with Super Fang and Double Hit. Iono's Ace actually wakes up after 2 turns, but she's so mesmerized by Dose's ethereal grace that she just misses a charge beam, letting us finish her off. Now, may I ask? We can get the Icicle Plate boosting ice moves, and my next encounter by talking with the monkey with the monkey, and because we choose Beldon, he gives me a poniard. Don't like Garchomp? This is a really cool shredder. Of course, also because he evolved at level 52, which is over the the Pokemon League cap, and on top of that have a minus attack nature. נידרון פימייל, ליטוויק יש לנו, עכשיו צריך
The battles here, it's quite easy and more manageable. With manually required shredder and with fury cutter, which do more damage every other turn. Three turns with recoil takedown, enough even to take out the first stage pseudo-legendary Beldome, which is actually a defensive beast. Reigns supreme. After the battle, I discovered that our cult has a few new members. Dose has evolved into Mousehold, though I personally prefer to call this Pokemon Mouse House. The funniest thing about Mouse House is that there wasn't even an evolution screen when they evolved. Two more little mice just randomly popped up when I checked the party menu. Congrats on the sexy guys. I decide to rename Dose into Dosey Dose, and then our journey continues. Our next stop is the Shedder Squad base run by Mello. Her fire-type Reverie manages to burn like half my team, which is entirely physical, so this ends up being fairly close. Fortunately, good old Ken Greyho is able to clutch out a W without putting any more deaths on the board. With that, I can set my sights on the 4th gym leader in Cascarafa, who has a level cap of 30, meaning that all my Pokemon from before the Quaking Titan incident are back on the team. I've really missed Jalapeno, though he obviously won't be much use against Kofu and his water types. But Picante is back too, and she's evolved into Scovillain, who has the unique grass fire typing. I really love this design. A spicy bell pepper Pokemon, it's genius. But looking at Picante's savory, spicy pepper heads does make me a little hungry. If you're like me and enjoy trying new snacks, you'll love the sponsor of this video, Boxu. Boxu is a premium Japanese snack subscription that works with family businesses all over Japan to deliver a new theme of authentic treats right to your doorstep every month. When you start a Boxu subscription, the first Boxu you'll get is called Seasons of Japan. And this box has the best mochis you'll ever have. It honestly might be worth starting a Boxu subscription every month just for these little guys alone. They're that good. But following Seasons of Japan, you'll receive a new monthly themed box with its own rich assortment of snacks and treats. For example, this month's theme is Hokkaido Wonderland, featuring snacks from the northernmost Japanese prefecture, Hokkaido. We've been getting Boxu for over 6 months, and every time the package arrives, it's an absolute delight to pour over the cultural booklet and sample the expertly curated selection of snacks. Personally, I'm a sucker for the sweet treats. In attempt to my newly started Beldum slot, it's actually just like the last time we choose. I don't remember who choose. Just the last time we choose Gibble, it happens to be in the Snivy slot, meaning we now have to fight Chili and his non-fire type Pokemon. Now I have a 4 versus 4 battle here. Now in this battle I have 4 Pokemon. One of them hold the infamous Choice Specs, infamous broken Choice Specs item. This should be fun. And here I realize I have only 3. Yes,
I think I accidentally instead last time I make is that my rival have two Pokemons, two more Pokemon, and the gym leader have one more Pokemon. Instead last time which the gym leader have two more Pokemon and the rivals have only one more. And on top of that, Chili leads with a Shedinja. Because we have a fire type, I switch into Rough to the Harden turn, taking out the Shedinja. After he hardens again, we Ember the Shedinja with Specs, taking Ember the Shedinja, taking her out. The reason I selectively choose Ember here is because I hold the choice specs, and after I don't get poisoned by Poison Sting from Krogan, we do 70% of his health and baiting the potion. Another Ember brings him to the red, and now Poison Sting doesn't poison, leaving Chilif on her last Pokemon, Drowsy. I switch into Shredder again, and he failed to disable. I try to Torment, but he Magic Bounce my Torment, meaning I can't use the same move twice in a row, which is bad for my Fury Cutters. Also, he put me out to sleep. Confusion do surprisingly little, and my god, I forgot I have specs, meaning after disable my only move I can use, we starting to struggle. I switch into my Nidoran, and he hits another Hypnosis. We only have one more choice, and the choice is one himself, Rigatoni. Disabled fails, and my only move, takedown, and misses. Now he can disable me, which he of course does, and because the takedown is built on only attacking move, we're starting to struggle. But he lands another Hypnosis. And instantly confuse us with Confusion, but we wake up, break through Confusion, and struggling through for the red. We struggle him again, win the speed tight, taking her out, don't die to the recoil, and ends the Padu. Milk Manju and the Milk Crate Sandwich Cookies in this month's Boxu, but with a vast variety of different tastes and flavors, there's something for everyone inside of every Boxu, making it the perfect holiday gift for any household. So if you want to give your loved ones or yourself the gift of a culinary adventure and support that of them doing like Vegas, but what? Who the hell is Larry? Is that the name of the gym leader? No! No! Why? You know, if I had a nickel for every time I lost a fighting type to a normal type using counter, I'd have 2 nickels. Which isn't a lot, but it's weird that it's happened twice. I mean, I had no idea that Peter Griffin could even learn counter, so I guess that's a valuable piece of information. R.I.P. Gordita, you were a real one, and among the first of my team members. It really sucks to see you go. I mean, on the plus side, I found a plastic flamingo that's also fighting type for some reason, so I'm not totally without a paddle as I go to face off against Larry the depressed businessman. Also, Jalapeno has evolved into possibly the coolest final evolution